הסבר, ואני אנסה לקצר, זה קצת קשה לי, אוקיי? איך מנעים סטיל טיפוסי, לא מהחדשים שהם ממוחשבים, כי זה שונה שמה, אין את ארבעת המצבים הסטנדרטיים שיש בכמעט כל סטיל, טיפוסי, פשוט, ביתי או מקצועי, ללא מחשב. אלו הם ארבעת המצבים, בדרך כלל הרבה אנשים מסבירים אותם מלמעלה, אני אוהב להסביר אותם מלמטה. זאת אומרת, לפי סדר הכרונולוגיה, נכון. זה ההדק של המציירת, אבל אי אפשר ללחוץ עליו כל עוד לא לוחצים על המתג של נוכחות מפעיל. זה השם האמיתי של הדבר הזה, יש כאלה שקוראים לזה Deadman Switch. זה בעצם מתג לנוכחות המפעיל שהוא אוחז אכן בידית ואפשר ללחוץ על ההדק של המציירת. של הגז. אוקיי. כדי להגיע למצב של צ'וק מלא להנאה קרה, הנאה קרה בלבד. לוחצים את ההדק, כמובן עם המתק בטיחות, עד למטה. למצב הראשוני של הנאה קרה עם צ'וק סגור, שהוא בעצם חונק את היניקה, ומושכים. עכשיו, איך מושכים נכון? יש כאן רצ'ט שמחבר את מנגנון ההנאה אל המנוע בעצם דרך המניפה של הקירור. מחדשים, נותנים לרצ'ט לחדש קשר עם המניפה ובעצם עם המנוע, ורק מפה מושכים משיכה זריזה כלפי מעלה, אבל לא בעוצמה מוגזמת כדי לא להרוס את כל הדבר הזה ולא לחלילה לקרוע את החוט או לשבור את הרצ'ט. חידוש קשר, משיכה זריזה כלפי מעלה עד ששומעים שהמנוע מצית, בעצם שומעים שהמנוע ביצע בעירה רגעית, וכמובן שהוא ידומם כי הצ'וק סגור וחונק את כניסת האוויר לקרבורטור. מהמצב הזה, אחרי שהוא דומם, וכמובן לוודא שוב שהברקס, אוקיי, שהברקס מופעל, שהשרשרת לא תסתובב, לא תרוץ ברגע שהמסור התחיל לנוע, מדוע? אני אסביר עכשיו. ממצב צ'וק מלא אחרי שהמסור שלו נתקע גרפס, קליק אחד למעלה, כאן בלבד לא נוגעים בהדק, כי הוא בעצם ישחרר את המצב שבו המצערת לחוצה קלות. הצ'וק, כמו שרואים בסימון כאן, הצ'וק פתוח חלקית ממצב צ'וק מלא, כאן הצ'וק, קליק אחד למעלה שוב, הצ'וק נפתח חלקית לכניסה חלקית של אוויר, ותזכרו שאנחנו קרים במצב קר, והמצערת לחוצה חלקית גם כן. ולכן חשוב שהברקס יהיה מופעל. מאוד חשוב. לכל מסור זה חשוב, אבל כאן זה בעיקר חשוב, כי ברגע שהמצערת פועלת חלקית, היא מסייעת לנו אמנם להפעיל את המסור שהתחיל לרוץ במצב קר, אבל היא גם תעיף את השרשרת קדימה, וחלילה גם לפגוע בנו אם הברקס לא לחוץ. וזו אחת הסיבות שחשוב, אחרי שהמסור מניע ואכן מתחיל לרוץ, ללחוץ לחיצה קלה על ההדק כדי שהוא ייכנס למצב עבודה רגילה בסרק. מצב אחד. אוקיי? שוב, חזרה. מתג בטיחות, נוכחות מפעיל. לוחצים את ההדק עד הסוף. אני מזכיר, זו הנאה קרה. חידוש קשר עם הרצ'ט. משיכות זריזות כלפי מעלה. כל פעם שמושכים מחדש, חידוש קשר ומשיכה. אוקיי? כמובן שחשוב הנאה לרצפה להכניס את הרגל לשמורת האחיזה האחורית, ויד שמאל אוחזת ומאבטחת את המסור לרצפה. יש שיטת הנאה נוספת בעמידה, אני אסביר פעם אחרת. ברגע שהמסור תקע גרפס, קליק אחד למעלה, למצב שבו הצ'וק פתוח חלקית והמצערת לחוצה, לא רואים את זה כאן, אבל המצערת לחוצה חלקית גם כן. מבטאים שהברק מופעל, ומושכים באותו אופן שהסברתי, כלפי מעלה, כשהמסור מאובטח עם רגל ימין כאן, ויד שמאל, אני מדגיש, יד שמאל, גם מי ששמאלי צריך להניע ככה. כן, זו טעות שהרבה אנשים עושים או לא עושים, כמו שצריך, אבל ככה צריך להפעיל את המסור. לא סתם, הידיות האלה, הקדמיות, מופנות כלפי המפעיל, בזווית קלה. ברגע שהמסור יניע ויתחיל לרוץ, הוא ינסה להתחכך עם הקלט שכרגע
תפוס עם הברקס, ולכן אנחנו, ברגע שהוא יתחיל לרוץ, אנחנו נצטרך ללחוץ לחיצה קלה על ההדק, כדי שהמתג ישתחרר למצב אחד, ולרוץ בסרק, ללא חיכוך עם הברקס. אז חזרה שוב, שוק, איננו, הוא תקע גרפס, קליק אחד למעלה, שוב מושכים, עם הברקס קדימה, מושכים להנאה ותחילת עבודה, וברגע שהוא מתחיל להניע, שומעים את החיכוך עם הברקס, לוחצים לחיצה מיידית קלה, והוא אמור לעבוד בסרק. ברגע שהוא עובד בסרק, אפשר לפתוח, עם יד שמאל כמובן, אני פשוט מחזיק את המצלמה, מושכים את הברקס ומתחילים לעבוד. ברגע שהמסור, המנוע חם, לא צריך להיכנס למצב צ'וק. ברגע שתיכנסו למצב צ'וק, במנוע חם, ותנסו להניע המנוע, תא בעירה בעצם יוצף בתערובת דלק, ולא תוכלו לעבוד. אחד הדברים שלא הרבה אנשים מיישמים, זה שברגע שהצפתם את המנוע בתערובת דלק והפלאג רטוב, כדאי להיכנס ממצב צ'וק, קליק אחד למעלה, כמובן שוב ברקס, במצב שבו המצערת לחוצה חלקית, ופשוט למשוך, ולא להרוג את עצמכם כמובן, מהבחינה של כאילו מאמץ יתר, אבל לדעת שצריך סבלנות. אני אציין שאני לא בטוח אם זה המצב האידיאלי. המצב האידיאלי בכל מסור בדרך כלל, עם מנוע מוצף, תא בעירה מוצף, זה מצב, לחזור למצב עבודה רגיל, למצב אחד או און, להבטח את המסור לרצפה ולמשוך הרבה פעמים עד שתא הבעירה מפנה את כל הרטיבות מהדלק ובסוף יניע, יצא בהתחלה קצת כמות גדולה של אשן ומתישהו המנוע יעלה לטמפרטורת עבודה והעודפים יצאו ואפשר יהיה להתחיל לעבוד. שוב אני מזכיר, מנוע מוצף ממצב אפס או כבוי, עוברים למצב עבודה. יש כאלה שאומרים שצריך מצערת מלאה, אני אישית פחות מאמין בזה, אני פשוט, או שאני ממצב צ'וק עולה חזרה למצב של חצי מצערת, כן? רוב המסורים, כשעוברים ממצב צ'וק בסוויץ' הפעלה עוברים למצב של חצי צ'וק, גם המצערת לחוצה חלקית. וזהו, אם המצב הזה לא עובד, אז עוברים עם לחיצה קלה להדק למצב עבודה רגיל, ופשוט מושכים, כמובן עם חידוש קשר עם הרצ'ט כדי לא להרוס את הרצ'ט, ולא לקרוע את החוט, עם משיכות מוגזמות, עד לקצה מהלך, עד לגובה מוגזם. אוקיי, זה הכי קצר שיכולתי לעשות את זה, בלי להחסיר פרטים, ובלי הדגמות בינתיים. אם אתם רוצים הדגמה כלשהי, כמובן, תשאירו תגובות מתחת ל... הכי למטה שאפשר, מתחת לסרטוני וידאו שהיוטיוב מציע לכם. אז תדעו שזה מתחת לדבר הזה שם למטה למטה. תשאירו תגובות, שאלות, כל מה שבא לכם לדעת, אני אנסה להסביר בצורה הכי טובה בהזדמנות הבאה. בטיחות מעל הכל, חבר'ה.